אהלן אנשים יפים, כאן יובל מלבמה. היום אני רוצה שנדבר על המוצר הקטן והמגניב הזה של איווה, רמקול נייד מדגם BS110. בואו נצא לדרך. אוקיי, חברים, לפני שאנחנו מתחילים, אל תשכחו לעשות לנו סאבסקרייב ולעקוב אחרי הערוץ שלנו כדי להיחשף לעוד תכנים, מידע ועדכונים שמוזיקאים ואנשי סאונד בכללי מאוד מאוד אוהבים. אוקיי, אז יש לנו פה את ה-BS110 של חברת איווה היפנים. מי שלא מכיר, איווה זו חברה יפנית שפועלת עוד משנות ה-50, בין המותגים הוותיקים בעולם לייצור מוצרי סאונד לתחום הביתי. הדגם הזה זה דגם יחסית חדש, זה בעצם רמקול בלוטוס נייד, קטן, קומפקטי, סופר מגניב, סופר יפהפה, יכול להיכנס לכל תיק קטנטן בעוצמה של 10 וואט, עם שני אלמנטים קטנים שנותנים לנו ככה תמונת סטריאו לקבל חוויה מגניבה יותר. יש פה המון המון פישרים מגניבים. מעבר למוצר המגניב הזה, אחת מהטכנולוגיות המגניבות שאיווה פיתחו זה טכנולוגיית ההייפר בס. זה בעצם נותן לנו דחיפה בתדרים הנמוכים, אנחנו מקבלים עוד בסים מוגברים למי שאוהב צלילים נמוכים, וכל זה בתוך הרמקול הקטנטן הזה, זה נשמע פשוט מדהים. אתם לא יכולים להאזין דרך המצלמה, אבל סאונד מאוד מאוד מפתיע ביחס למוצר הקטנטן ולמחיר שלו. אז כמו שאמרנו, המוצר הזה בעצם מדבר בבלוטוס עם הטלפון שלכם, בלוטוס בטכנולוגיית 5.0, שזה בעצם מאפשר לנו לעבוד עם טווח קליטה של עד 10 מטר, זה המון, והצריכת חשמל שלו נמוכה ביחס לטכנולוגיות בלוטוס ישנות. כמובן שזה מתחבר לכל סוגי המכשירים, אנדרואיד, אפל, אייפון, הכל. מדבר עם כולם. ויש לנו פה גם דיבורית מובנית, זאת אומרת מיקרופון זעיר שמאפשר לנו לענות לשיחות תוך כדי שהמכשיר מחובר לטלפון. זה נתון שאין בכל הרמקולים הבלוטוסים. בנוסף יש לנו פה מאחורה כניסת SD card, בעצם מאפשרת לנו להטעין מוזיקה ב-MP3 לתוך המכשיר ולנגן בלי שום קשר לטלפון ולא להתחבר לשום שום מכשיר חיצוני. כמובן יש לכם את האפשרות להריץ קדימה ואחורה את השירים, לקבוע את הווליום. הווליום פה יחסית גבוה ביחס לרמקול קטנטן, וכל המארז שלו, כל האיכות הבנייה מאוד מאוד אלגנטית ויפה ונוחה. זה באמת מוצר חמוד וקטנטן שמשתלב יפה בכל חדר, כל מקום. יש לנו פה גומיות אלסטיות קטנות שמונעות החלקה ותזוזה של המוצר בזמן שהוא מנגן עם הבסים המוגברים שלו. יש לנו פה מין אוזן קטנה שאפשר לחבר את זה לאיזה שקל או כל מחזיק מפתחות כזה או אחר. באמת מוצר קטנטן, קומפקטי, נשמע מדהים, ומבית איווה שזה מותג על בפני עצמו. עד כאן חברים, זה היה סרטון הסבר על ה-BS110 מבית איווה. נתראה בסרטון הבא.